בוא, אני רוצה לדבר היום קצת מדינים של ברכת בורא מן המזונות. אתם יכולים לעזור לי גם כן. בורא מן המזונות, הברכה של בורא מן המזונות תלויה בחמשת מיני דגן. אם יש לנו מאכל שהוא יש בו מחמשת מיני דגן, אז הברכה שלו הופכת להיות בורא מן המזונות. מתי הברכה של בורא מן המזונות היא יורדת דרגה? מתי שכל מה שאני שם קמח זה רק בשביל צבע. זה רק בשביל לעבות את העיסה. הרבה אנשים שמים קמח ומים קרים, שופכים את זה לתוך הרוטב כדי לעשות עיסה סמיכה. עבה. אז מה, הקמח פה עיקר? לא, הקמח פה הוא תפל. אין שום ברכה. לקמח הזה, הברכה של המרק היא הברכה העיקרית. קמח הוא חמשת המינים, אבל מתי שהוא בא כדי רק לתת צבע, כמו דג ששמים לו קמח, זה לא חשוב. זה לא בא כדי לסבוע מזה או להטעים את העיסה. הוא בא רק כדי לתת צבע או כדי לעבות את העיסה, שהעיסה תהיה קשה. באופן כזה אין לזה חשיבות של קמח, ולכן גם סלט חומוס, אם שמים בו קמח, זה לא משנה כלום. הברכה שלו תישאר שהכל נהיה בדברו. לא בגלל שאתה שם לו קמח, אז הוא נהיה בורא מן המזונות. נשאר שהכל נהיה בדברו. למה? כל מה שאתה שם לו קמח, זה בשביל כדי שהעיסה תהיה קשה, לעבות אותו, אז אין לו חשיבות של, של חמשת מיני דגן, הברכה שלו היא יורדת בדרגה. שלווה, מברכים עליה בורא פרי האדמה. אפילו שהיא חיטה או שעורה, מברכים עליה בורא פרי האדמה. למה אתה מברך עליה בורא פרי האדמה? כי היא לא הגיעה ליעוד שלה. מתי אני אומר לך חמשת מיני דגן, תברך עליהם את הברכה הראויה להם, בורא מיני מזונות, המוציא להם מן הארץ. מתי שאתה עושה מהם פת, עושה מהם עוגה, עושה מהם תבשיל חשוב, אז הברכה שלו בורא מיני מזונות. אבל אם לקחת את השלווה והחיטה ואכלת אותה כמות שהיא, חיטה כמות שהיא, אין לה חשיבות. כמות שהוא זה לא חשוב. אז הברכה שלו הוא בורא פרי האדמה. אז לכן דגן, כל מיני סוגי דגן, כל עוד שהוא אכל את זה שלם וזה נראה שלם, זה אחד אחד, הברכה שלו תהיה בורא פרי האדמה. מתי שזה יהיה כמו עיסה, כמו בורגול, שזה חיטה שבורה, אבל עשית את זה כמו קוסקוס. אפילו שזה שבור, כן? אבל זה נראה עיסה אחת שלמה, זה נראה דבוק אחד השני. באופן כזה אנחנו אומרים, תברך על זה בורא מיני מזונות. כן, מה רצית לשאול? נכון. מה השאלה? אנחנו צריכים לברך תמיד את הברכה הנכונה. לא מה שנראה לנו לברך, אלא את הברכה הנכונה. למה שתי ברכות? אשריך. ודאי ששתיהם נכונים. שלווה, מה אתה מברך? מה כתוב לך בספר? שלווה, בורא מיני מזונות? לא, מה פתאום? בורא פרי האדמה. שלווה זה בורא פרי האדמה לכל הדעות. אתה יודע מה אני מתכוון? שלווה, מה שהילדים אוהבים. כן? זה לכל הדעות. כן, כן, זה לכל הדעות בורא פרי האדמה. מה שאתה מדבר זה כשאדם מבשל, עושה תבשיל. ואז חמשת מיני דגן ששלקם או קטשן ועשה מהם תבשיל, אז הברכה שלהם בורא מיני מזונות. זה מרן בסימן רש"ח סעיף ב'. מה שאנחנו מדברים, כשזה נשאר שלם. כשזה נשאר שלם, אפילו אם הוא עשה מזה תבשיל, אבל הגרעינים שלמים, הברכה שלהם בורא פרי האדמה. אין להם חשיבות של תבשיל, הוא נשאר חשיבות של פרי. הפרי הוא פרי האדמה, אתה אוכל חיטה כמות שהיא. מברך עליה בורא פרי האדמה. זה שולחן ערוך, זה לא איזה חידוש. אבל כללית המזונות,
לא אכפת לנו מה כתוב באריזה. שאלתי אותך מה כתוב בספר שלך. ספר הוא יותר חשוב, לא? באריזה לא מעניין אותי מה הם כותבים. הבדץ לא מפריע לי, הבדץ לא פוסקים הלכות. בסדר? הבדץ צריכים לתת כשרות. הלכה, תשאיר את זה לרבנים. אבל אני רוצה עכשיו לדעת, אתה אומר לי בספר שלך כתוב לא ככה. הספר זה, צריך לתת את הדעת על זה. למה הם כתבו? ברכה לא נכונה. זה צריך לבדוק. לא, לא קשור לאשכנזים ספרדים. זה לא קשור לאשכנזים ספרדים. זה משהו אחר לגמרי. פרחיות אורז זה משהו אחר לגמרי. אורז, הברכה שלו בורא מן המזונות. נכון. אבל השאלה היא אם אני מחשיב את זה בתור תבשיל, או מחשיב את זה בתור דגן חי עדיין. קלוי. בלמעשה אנחנו מברכים על זה בורא פרי האדמה. יש מברכים על זה בורא מן המזונות. לא גם אשכנזים, הרב אלישיב אומר לברך בורא פרי האדמה. פרחיות אורז. כן. אשריך. טוב. ואז למה מברכים בורא מן המזונות? אורז הוא הפרי היחידי שהוא הכי מזין מכל הפירות. אתה יודע כמה אנשים יש בעולם? כמה אנשים יש בעולם? כמה אנשים יש בעולם? 7 מיליארד. כן, 7 מיליארד. עכשיו זה חצה את השבע. 7 מיליארד. לפני 50 שנה היה בעולם 1.8 מיליארד. 1.8 מיליארד. כל העולם. עכשיו עוד 5.2 מיליארד. בעולם. איך זה? יש אנטיביוטיקה. ואין מלחמות עולם, מה שהיה פעם. שתי הדברים האלה גרמו לריבוי הילודה בעולם. אנשים לא מתים, יש אנטיביוטיקה. פעם פה במדינה, בר מינן לא יבוא ולא יהיה, היו מתים 20,000 בשנה מדלקת ריאות. אתה יודע מה זה שמש? רק לשמוע את המספר, אתה כולך רועד. רק מזה, לא מחלות אחרות, רק דלקת ריאות. היום יש לך אולי 40-50 שהם סיבוכים, סיבוכים, זה משהו אחר. 500 בשנה, סיבוכים. 50 רק מדלקת ריאות. כן. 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 נו, כן. אתה שואל, כמה היה? לא, לא היה, לא היה. נראה לך שהיה כל כך הרבה אנשים? איפה כתוב שהיה מיליארד איש בישראל? איפה היה? לא, לא, לא. זה, הגמרא אומרת בלשון גוזמה. כל המספרים שכתובים בגמרא זה בלשון גוזמה. בלשון שהיה מאוד הרבה אנשים. אז תראה לך שהיו באים לירושלים לא הפגנה של מיליון איש כמו שהיה. אלא היו באים 20 מיליון איש. כל היהודים. איך זה? לא, 20 מיליון היו באים רק לירושלים. אתה יודע איך זה? איך הייתה נראית ירושלים? של פעם, לא היום. לא, ירושלים עוד היום גדולה. פעם. והיו באים 20 מיליון ונכנסים לפה. זה היה נראה כמו מיליארד איש. זה הכוונה של הגמרא. אבל לא באמת מיליארד איש, זה לא שייך. זה לא נתפס לנו בסך. אלא אם כן תגיד שהיה ניסים ונפלאות, אני לא יודע. אני מדבר לפי הטבע, לפי המציאות, מה שאנחנו יודעים גם כן. לא היה מיליארד יהודים אף פעם בעולם, באף תקופה. אבל יהיו את המספר, מיליארד 989. לא יודע, לא יודע. אז אתה מדבר על מסכת ברכות, מה שכתוב שם במסכת ברכות. זה לא, אני חושב שזה רק גוזמה בעלמה, לא באמת, באמת זה לא ככה. יכול להיות, לעתיד לבוא הכל יכול להיות, אבל באמת זה לא היה ככה. זה סתם רק בשביל, כשאדם רוצה להגזים, הוא אומר, מה, אני הייתי, היה מיליון איש. היה באמת מיליון איש, היה 1,000 איש, אבל נראה לו כל כך הרבה. זה גוזמה בעלמה, מותר לדבר בלשון גוזמה, זה לא... זה לא שקר או משהו כזה. זה צורה שהעולם מדברת. אבל שיגיד כן. כן.
ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, על כל פנים, זה ברכת בורא מיני מזונות. אז אורז הוא חשוב מאוד, ולכן נתנו לו ברכה בפני עצמה של בורא מיני מזונות. איך אנחנו נדע עוגה עם הברכה של הבורא מיני מזונות? עוגה. אז כתוב לנו, יש לנו דין של פת הבאה בכסנים. מה זה פת הבאה בכסנים? אז יש שלוש שיטות בראשונים, מה זה נקרא פת הבאה בכסנים. בואו נלך שלב שלב וננסה לדבר הלכה למעשה מה שאנחנו יודעים היום. פת הבאה בכסנים, יש מפרשים פת שעשוי כמן כיסים שממלאים אותם דבש או סוכר, אגוזים, שקדים, תבלינים, והם הנקראים רישקולש או ריחלשו, לא משנה איזה סוג של העוגיות זה. זה פת שהיא עשויה כמן כיסים כיסים. בשפה שלנו, רוג הלך, הבצק שלו הוא בצק של לחם, רוגע לך, הבצק שלו הוא בצק של לחם גמור, לא שמים בו סוכר, לא שמים בו שום כלום, קמח ומים עם קצת שמרים, אולי קצת מרגרינה, וזהו זה. למה הוא מתוק? שמים לו שוקולד, ציפוי, ומסוכר שמורחים אותו אחרי זה עליו. א' כל זה מוסיף במשקל, אני לא צוחק, זה הכל פטנטים שאיך לקחת מאיתנו כסף. משקל, וזה עושה את הרוג הלך מתוק. המים עושים משקל? מים, מים, מה זה מטפיח את זה יותר. עם מי תריב? כן. אתה רוצה לקנות, תקנה, אתה לא רוצה, אל תקנה, אבל אין לך ברירה. לא כדאי, זה משהו אחר לגמרי. זה הכי טוב. לא צריך את זה בכלל. תראה, בגלל זה אני גם מסביר איך עושים אותו, כדי שתבין מה יש בזה. תראה, אמא מכינה בבית, עוגה, הכל נקי, הכל טוב, הכל ש... אתה אוכל עוגה, עובר לך בגרון? לא, עובר לך בגרון. זה נתקע לך בגרון. לא תיגע בו, לא צריך לגע בו. מה צריך לאכול את זה? מה צריך את זה? על כל פנים, זה נקרא מילוי, מילוי. אז ממלאים את זה בפרג, ממלאים בשוקולד, ממלאים בחמאת, בוטנים. מה אכפת לנו איזה ציפוי, איזה מילוי? כל המילויים האלה הופכים את הפת הזה, את הלחם, לבורא מיני מזונות. הלכה שנייה, יש אומרים שעיסה שעירב בדבש או שמן או חלב או מיני תבלין ואפה. פה כבר זה לא מילוי, אלא זה בתוך העיסה עצמה. אנחנו שמים סוכר, חלב, דבש, שמן, כל המאכלים. אז בואו נתפוס אותנו בדוגמאות שלנו היום. כל הבורקסים שבוראים כרס, הם ברכתם בורא מיני מזונות. למה? בגלל לא המילוי. בגלל השמן שנמצא בבצק העלים. זה מה שעושה את הבצק לבורא מיני מזונות. המילוי שנמצא עלה בתוך הבצק זה לא מעלה ולא מוריד כמעט. אבל מה שכן זה הבצק. בבצק הוא מלא שמן. אתה טועם את הבצק, יש בו שמן, הטעם של השמן הזה מוריד אותו מדרגה של בורא מיני, של המוציא לבורא מיני מזונות. זה הסיבה שאנחנו יורדים דרגה איתו. אנחנו מדברים עלינו, בואו ננסה לתפוס דוגמאות. לחמניה מתוקה, זה בורא מיני מזונות, זה יורד דרגה. תכף נגיד את ההגדרה. לחמניה מתוקה, בורא מיני מזונות. לחמניה מאוד מתוקה, בורא מיני מזונות. בשבילנו, אפילו לחמניה קצת מתוקה, ניכר הטעם של הסוכר, ניכר טעם של הדבש, של החלב. ניכר קצת הטעם, זה משנה את המשמעות של הלחם, הברכה שלו בורא מיני מזונות. לא צריך מלא, כמו דעת הרמה, שיהיה הרבה תבלין, הרבה דבש, הרבה סוכר. לא צריך את זה. אלא מעט סוכר, מתוק מעט, הברכה שלו בורא מיני מזונות. הברכה של... בשבילנו זה בורא מיני מזונות. כן. אז בן אדם לוקח עוזר מוציא בשבת על זה, אז הוא כאילו הוא בבעיה. לא, אז הוא קובע על זה סעודה בדרך כלל. הוא אוכל מזה. הוא לא אוכל ב-250. לא, אם הוא לא יאכל, אז לא טוב. אז לא טוב. צריך לקבוע על זה סעודה. לא ייקח כזה לשבת. מי אוכל לוקח כזה דבר? לא, יש כזה. אבל זה קצת מתוק. כן, כן, זה מזונות.
אבל לא לקבוע על זה סעודה. לא. כשאני לוקח חתיכה מהאכלה, טועם, יש בזה מתיקות או אין בזה? לא, לא. יש בזה, אל תגיד לי, יש מתיקות או אין? אני לא יודע, אני מדבר מבחינת העיקרון. יש מתיקות, יש לזה טעם של מתיקות, הברכה שלו בורא מן המזונות. אני אסביר עוד הפעם. אתה תאכל את החלה הזאת עם סלטים, עם הכל, רגיל. בלי שום הבדל בין חלה רגילה. לא הבנתי. הנה חצי מת. לא, לא, זה חלה רגילה, זה נראה. זה חצי מתוק, זה נראה לכם? לא, זה המוציא להם מן הארץ, זה נראה. לא, לא, זה לא זה, זה לא זה. לא, לא, הם מדברים על משהו יותר מתוק, יותר מתוק, יותר סוכר. מה? אני לא ארגיש כלום. מה? אני אגיד משהו אחר. אתה אוכל מהאכלה המתוקה הזאת, אתה שבע כמו שאתה אוכל לחם? אותו דבר? אם כן, אז ברכתו המוציא לחם מן הארץ. אני עוד הפעם אני הולך. כשאתה אומר, אתה לא מרגיש כל כך את המתיקות, ואני אוכל את זה כמו לחם, אני שבע מזה כמו לחם ממש. אז באופן כזה לא. אני אסביר גם למה. כן. אני אסביר לך מה אני מתכוון. כשאני לוקח לחמניה מתוקה, אתה לא שבע ממנה. הסוכר הופך את העוגה, זה העוגה הופך להיות, מהעוגה אתה לא שבע. אתה יכול להשקיט את הרעבון, אבל אתה לא נהיה שבע כמו שאתה אוכל לחם. אם אתה אוכל שתי לחמניות בארוחת צהריים, אתה שבע עד הערב. אבל אם אתה תאכל לחמניה מתוקה, כמו פיצה, כמו בורקס, אתה לא תהיה שבע עד הערב. אתה מבין מה אני מתכוון? החומר של הסוכר, הוא יורד בדרגה מלחם. לחם, יש לו תכונה להסביע. הסוכר, יש לו תכונה לעשות אותך רעב מהר מדי. אתה מבין מה אני אומר? לא, זה מציאות שלה, וזה המציאות שמשנה. אז לכן אם אתה קובע על זה סעודה, אז זה כמות גדולה, אתה תהיה שבע מזה הרבה. אבל אם אתה אוכל מזה קצת, זה לא קביעות סעודה, לא דרך לסבוע מזה. לכן הברכה שלו תהיה בורא מן המזונות. זה יותר זה דומה לחלות ארוכות אלה שמביאים בחלות. תראה, בדיוק. אני אסביר. תראה, יש חלות של אנג'ל או חלות של לא משנה מי, דוידוביץ, לא אכפת לנו מי. הן חלות טעימות, אבל לא מתוקות. טעימות זה לא מתוק. טעים זה לא מתוק. בכל חלה שמים קצת סוכר, אבל אתה לא מרגיש את הסוכר. זה הברכה שלו המוציא לכם מן הארץ. עושים חלות, לא עושים חלות בכלל. טוב, על כל פנים, זה יכול להוות דוגמה. לפי זה, תבינו שכמעט רוב הפיצות שקיימות היום בשוק, הן ברכתם בורא מן המזונות. כל הפיצות שקיימות היום בשוק, ברכתם בורא מן המזונות. מכיוון שבדרך כלל החלב בפנים. הסוכר בפנים, התמצית וניל, לא משנה מה שמים אותם. יא חביבי, יא חביבי. כן? בדרך כלל, הטעם שלו שונה של הבצק, הטעם שלו שונה, ואתה לא תהיה שבע מזה כמו לחם. אתה לא תהיה שבע כמו לחם. אין לזה את התכונה של הלחם. תלוי מי עושה. יש כאלה פיצות שכותבים לך מפורש, אנחנו המוציא, זה משהו אחר. אבל רוב הפיצות בדרך כלל, הם ברכתם בורא מן המזונות. אלא אם כן תקווה סעודה, זה נושא אחר. אני מדבר על הפיצה כשלעצמה, רוב הפיצות שמים חלב בפנים. או סוכר, או תמצית וניל, משנים את הטעם של
של הבצק. זה לא בצק רגיל. זה מציאות, אנחנו לא אפשר להתווכח עם מציאות. תטעם כל כמה פעמים טעם את הפיצה ותראה, הבצק הוא לא בצק. כן, אבל הבצק הוא לא בצק של לחם. אתה מרגיש שהבצק שונה. אז הברכה שלו בורא מן המזונות. זה טעם שני. טעם שלישי זה כוססים. כוססים זה הפירוש שהוא למה אנחנו מברכים, יש קושיה גדולה, בואו ננסה לעשות הקדמה קצת. אנחנו אוכלים קרקר. כן, יש כמה סוגי קרקרים, אבל זה לא משנה לי. כל הקרקרים. יש בהם קמח ומים. אולי קצת שמן, קצת תבלינים, אבל זה שום דבר. זה לא מורגש בכלל ולא כלום. מה פתאום, למה אתה מברך, המציאות האלה, המציאות, אני מדבר על הקרקרים אפילו מקמח מלא, מה שעושים, מה שמוכרים, איך קוראים לזה כבר? אדר או קרקרים דקים כאלה של, של אוסם. למה אתה לא מברך על זה המוציא לכם מן הארץ? כוסס מצוין. אז אין לנו בעיה. אם יפה. שיש, כוסס ברכתו מזונות. מצוין. בא מרן אומר לנו הלכה כזאת. יש מפרשים פת בין מטובלת, בין שינה מטובלת, שעושים אותה כאחים יבשים וכוססים אותם. הם הנקראים בושקוטוש. מי שיודע מה זה בושקוטוש, זה הביסקוויטים שלנו, של פעם. כן? ומברכים עליהם בורא מיני מזונות. בא מרן בסעיף ח', סעיף הבא. לחמניות. עכשיו אנחנו, המילה לחמניות מבלבלת אותנו. זה ביסקוויט. זה ביסקוויט. אני מדבר על קרקר. בביסקוויט יש סוכר. אז זה לא עוזר לנו כל כך. אז זה הבצק, זה הבצק ממולא סוכר, ממולא שמן, זה לא בעיה. אני מדבר על, על קרקר. קמח ומים. קמח ומים. באופן כזה, הברכה שלו בורא מן המזונות. אבל למה זה לא דומה למה שמרן כותב לחמניות, אותם שבלילתם עבה שקוראים אובילש, לחם גמור ומברך עליו המוציא וברכת המזון. אומר המשנה ברורה, לחם גמור דנעשה רק מקמח ומים כשאר פת, ואף שהם דקים. זה לא לחמניות שלנו, מה שכתוב לחמניות זה לא הלחמניות שלנו. שם זה מדברים על קרקרים. אותו דבר. ואף שהם דקים, מכל מקום לא אבו כעבים יבשים, דסעיף זין, של פת הבא בכסנים. דהם יבשים מאוד, ואינם עשויים לאכילה, ורק כוססים אותם לכינוח. אבל אלו עשויים לאכילה. כשאתה לוקח הדרך של העולם לאכול מזה סעודה, זה נהיה כמו לחם. זה כמו אם אני, ברשותכם קצת, זה רואה את הפיתה יזדים האלה. זה אולי קשה, אבל הדרך לאכול את זה קביעות סעודה. יושבת לקבוע על זה סעודה. אתה עושה על זה מלווה מלכה, אתה עושה על זה סעודת שבת. למה? המוציא לכם מן הארץ. זה לא כוסס, זה דרך לאכול את זה. זה דרך לקבוע על זה סעודה. אפילו שזה קצת יבש. אפילו שזה קצת יבש. אבל מה שאין כן, מה שאנחנו דיברנו, זה דברים שאוכלים אותם רק בשביל קינוח סעודה. קרקר, אתה לא קובע עליו סעודה. אף אחד לא הולך לקבוע על קרקר עם סעודה. אתה יכול לאכול 3, 4, 5, 10 תאכל, לא אכפת לי, אבל זה לא דרך לקבוע עליהם סעודה. על פיתה יזדי, דרך לקבוע סעודה. כי זה לחם. מה שאין כן על קרקר, גם אם אתה תקבע סעודה, אבל זה לא דרך. אתה בדיוק, אתה אוכל את זה לתענוג. אבל לא בשביל לסבוע מזה. היום אתה לא רוצה לאכול לחם, אז אתה אוכל 2-3 כאלה בסעודה. אבל זה לא המטרה. המטרה היא לא לסבוע מזה. המטרה לאכול את זה בשביל קינוח סעודה. בשביל קינוח סעודה, הברכה שלו בורא מיני מזונות. אף על פי שהוא רק קמח ומים. וזה החשבון של מצות. מצות, בלמעשה, מי אוכל מצות בשביל לקבוע עליהם סעודה? עכשיו, לא מדבר בפסח. היום, היום כמה אתה אכלת כבר מצות? כבר כמעט היום אף אחד לא נוגע במצות כבר. אני מסכים איתך, אבל כמה כבר אתה אוכל מצות היום? אתה כבר שם לב שהמצות מדרדרות והולכות מהתפריט שלנו. נכון? מיד אחרי פסח עוד לא היה לנו הרבה לחם, אכלו מצות. אתה מבין, עד ראש חודש אייר אפילו. עכשיו כבר כמעט לא נוגעים בזה. לא נזרוק, אני אמרתי נזרוק. הברכה שלו בורא מיני מזונות בגלל שלא דרך לקבוע על זה סעודה. לא, אם אתה קובע עליהם סעודה, אז כן. מי שזה הלחם שלו.
מי שזה הלחם שלו, אז כן. אני אמרתי שתי מצות, אני לא אמרתי כלום. אני אמרתי מצה, מצה ברכתה בורא מן המזונות, מכיוון שלא דרך לקבוע עליה סעודה. מה שהיה מחלוקת בין הפוסקים פעם, וקרוב הפוסקים צדדו להגיד שמצות, ברכתם המוציא לכם מן הארץ, זה המצות של הפיתות האלה, שהיו עושים אותם יבשות, אמנם, אבל זה היה כמו לחם. זה כמו פיתה יזדית היה. אז הברכה שלו, היו דרך לקבוע על זה סעודה. כן, אז זה, זה כמו הפיתות העבות שלנו, הספרדים. זה ברכתו, המוציא לכם מן הארץ. אז בכמה מצות אני צריך לברך המוציא לכם מן הארץ? שתי מצות, אם אוכלים שתי מצות, אין לנו שום בעיה. שלוש מצות, תברך ברכת המזון כבר. לא הולכים לפי גרם, הולכים לפי נפח. אלא הולכים לפי נפח. ואז ממילא יהיה לך שיעור של... בשלוש מצות יהיה לך שיעור של קביעות סעודה. טוב, על כל פנים, זה לגבי... לא הבנתי. בנפח כל מצה היא יכולה להיות קצת יותר מקבצה. נפח, נפח. המצה שוקלת 29 גרם. כל מצה ממוצעת היום בשוק של כולם, אלפרין וירושלמי, 29 גרם כל מצה. במשקל זה שיעור כזית. במשקל. בנפח זה כפול. זה שתי כזיתות. 60 גרם כמעט. נכון. לא 60 גרם. 57 סמק. אז בואו אני אנסה לעשות קצת סדר. אין משקל. אין משקל. כל מה שנאמר משקל זה לא נכון. לא רק לא, לא, לא אמת, לא נכון גם כן. אף אחד לא סובר לסמוך, לבדוק לפי משקל. אלא מה? לנו יותר נוח להגיד לאנשים 29 גרם, זה מסתבר לך בראש, ולא להגיד לך שאתה צריך 19 סמק או 20 סמק. זה מאיפה, מה אתה רוצה ממני? מאיפה אני יודע מה זה? איך אני אבדוק את זה? איך מודדים את זה? אף אחד לא יודע למדוד. זה מסובך מאוד. אז אומרים לך 29 גרם. בדרך כלל, ברוב הדברים, זה אותו דבר. אתה אוכל תפוח, אז זה צריך 29 גרם, וזה 29 סמק. כל הפירות, כל הירקות, זה כמעט אותו דבר. אלא יש דברים מכאן ויש דברים מכאן. יש דברים שהנפח שלהם הוא קטן, כמו פופקורן, כמו במבה. ויש דברים שהנפח שלהם הוא גדול. כן? שהמשקל שלו הוא שוקל כמו אגוזי ברזיל. המשקל שלו הוא כבד מדי. אז המשקל שלו הוא יותר גדול. בקלות אתה יכול להגיע ל-29 גרם או 27 גרם, אבל בנפח הוא עדיין לא הגיע לשיעור של כזי. אז, אבל האמת הולכים לפי נפח. אז אם אדם יודע והולך לפי נפח, אין לו שום בעיה. זה הדין וזה ההלכה וזה ככה צריך לעשות. כיוון שהעולם לא מתבלבל מזה, אז לכן אמרו להם תמיד 27 גרם, בלי לבלבל את העולם. יפה. מרן כותב בשולחן ארוך בסימן קוף סמך חץ סעיף חד, שאם אתה אוכל עוגה בתוך הסעודה, דהיינו בסוף הסעודה, גמרת לאכול את האוכל שלך, צריך לברך על העוגה ברכה ראשונה ולא לברך ברכה אחרונה. ככה מרן פוסק בשולחן ארוך. אנחנו ברבי עקיבא איגר, המאמר מרדכי, נודע ביהודה, הם כותבים מה לברך באמצע הסעודה. יש לך ספק, ספק אם אתה אוכל עכשיו עוגה הזאת, זה ספק המוציא, ספק מזונות. איך תברך? אולי כבר יצאת את החובה הבאה מוציא לחיים מן הארץ. מכוח הספק הזה, אנחנו עושים ספק ברכות להקל, לא מברכים על עוגה בתוך הסעודה.
אלא אם כן העוגה הזאת היא ודאית בורא מיני מזונות, שאין לנו ספק, תוכל לברך. כמו אם תאכל בקלאווה, תברך עליה בורא מיני מזונות בתוך הסעודה. תאכל ופלה, או ביסלי. אתה רואה איזה דוגמאות אני יש לי? מה אני אעשה? איזה דוגמאות? תביני משהו אחר. זה דברים שהם ודאי בורא מיני מזונות. אין גם להם תורת פת. אין ספק שזה ברכתו בורא מיני מזונות, נכון? קבוקים, בוטנים אמריקאים, תביא לך בתוך הסעודה, לא תברך? ודאי תברך. זה לא במחמת הסעודה. אז ממילא באופן כזה, הברכה שלו בורא מיני מזונות, נברך עליהם בתוך הסעודה. מה שאין כן עוגה, שהיא ספק המוציא, ספק מזונות, איך תוכל לברך עליה בתוך הסעודה? את זה לא נברך עליה על זה בתוך הסעודה. בסדר? אז לכן תלוי מה מביאים לך בתוך הסעודה. טוב, בואו נחזור לעניין שלנו. אז אמרנו קרקרים, הברכה שלהם בורא מיני מזונות, ואם אוכלים קרקרים, הברכה שלהם בורא מיני מזונות, בגלל שאוכלים קרקרים רק בשביל קינוח סעודה. זה הסיבה שאנחנו עושים בורא מיני מזונות על קרקרים. אף על פי שזה עשוי, רק מקמח ומים. יש טורטיה שמוכרים היום בשוק. יש כמה סוגי טורטיות, אבל יש טורטיה שהיום מוכרים בשוק. זה כמו מופלטה, זה לא בדיוק מופלטה. הטורטיה הזה זה בצק קמח ומים בלבד. קמח ומים בלבד. בצק. אנג'ל עושה את זה, חיטה. אנג'ל עושה את זה, ומוכרים, והיום עושים מזה כל מיני מרדנים באולמות, בשמחות, מגישים את זה בתור מנה. במקסיקו זה המקור של הטורטיה, שם עושים טורטיה מתירס. שם הברכה של זה זה שהכל נהיה בדברו, זה אין ספק בכלל. אז אין לנו בכלל בעיה. מדברים פה, עושים את זה קמח ומים בלבד. וזה רך. למה שהברכה שלו לא תהיה המוציא לכם מן הארץ? הברכה שלו המוציא לכם מן הארץ. זה דרך לקבוע על זה סעודה. דרך לקבוע על זה סעודה. עבה. אז הברכה שלו היא המוציא לכם מן הארץ. מופלטה של המרוקאים זה למה מברכים על זה בורא מיני מזונות? כיוון שאתה אמנם עושה עיסה רק קמח ומים. אולי שמים קצת שמרים. אבל כשאתה רוצה, אתה עושה כדורים, כשאתה רוצה לפתוח את הכדורים, לעשות אותם עיגול, אתה לוקח שמן, מטפיח על הבצק, ואז מרדד אותו. עושה אותו עיגול. זה נקרא נילוש ביחד עם השמן. אתה לא שם במחוות שמן, במחוות אין שום טיפת שמן. אבל בבצק, כשאתה לש אותו, לפני שאתה שם אותו על המחוות, אתה שם אותו, אתה לש אותו עם שמן. ואז אתה שם אותו על המחוות בלי שמן. אפוי במחוות. ואז שמים 20, 30 ביחד, אחד על השני, זה לא משנה. כל פעם הופכים אותם. עד שזה יוצא מופלטה. לא? אז זה ברכתו בורא מיני מזונות. למה? יש לו טעם של שמן. הטעם של השמן משנה לו את הברכה, לברך עליו בורא מיני מזונות. מלאוח לעומת זה של התימנים, זה ודאי שזה מלא שמן, מלא מרגרינה. זה ודאי ברכתו בורא מיני מזונות. זה אין ספק. זה, יש בו מלא שמן, אז בוודאי הברכה שלו בורא מיני מזונות. דרך אגב, אדם אוכל שתי מלאוח, מברך עליהם המוציא לכם מן הארץ. כל מלאוח מצוי בשוק, שוקל 100-120 גרם, שתיים כאלה זה כבר 240, זה ודאי עבר את השיעור כבר צעודה. מה הטעות של האנשים? אומרים לך, אנחנו מתגנים את זה במחוות, זה נקרא טיגון. טיגון, לא מברכים על זה המוציא להם מן הארץ. זה לא נכון. מחילה. מלאוח לא מתגנים אותו, אלא מלאוח אופים אותו במחוות. לא אחר כך ולא לפני. מלאוח אופים אותו ולא מתגנים אותו. זה שעושים אותו במחוות זה לא מעלה ולא מוריד. טיגון צריך שיהיה ריבוי שמן.
אם אני שם טיפה שמן רק בשביל שלא ידבק, זה כלום. מי שהיום אופה מלווח במחוות לא צריך לשים שמן בכלל. יש לו בלווח יש שמן שלו. עם טפלון, גם בלי טפלון. לא מתגנים את זה. אחרי אפייה אוכלים את זה. אתה אופה את זה במחוות, וזה מוכן לאכילה. לא הבנתי, אם מה? כן. כן. אז מה אתה רוצה שנעשה? תוך כמה זמן הוא אכל את המלאוח הראשון שהוא אכל? טוב, תראה, אני אגיד לך משהו אחד שיש איתו בעיה קצת, אבל בוא ננסה לפתור את הבעיה. אדם אכל עוגה. זו אותו דוגמה, אני רק מנסה להסביר מה אני מתכוון. אדם אכל עוגה. אחרי שהוא אכל עוגה, כי נפתח לו התיאבון. והוא רוצה לאכול יותר מזה. בהתחלה הוא אכל שיעור קטן, אחר כך הוא החליט שהוא רוצה לאכול יותר. אז כותב מרן בשולחן ערוך, שאם בהתחלה הוא אכל שיעור של קביעות סעודה, של כזית, ואחר כך יש לו עוד לאכול שיעור קביעות סעודה, אז הוא צריך לעשות ברכת המוציא, הוא לא יצטרך לברך, אבל נטילת ידיים הוא יצטרך כן לעשות, וברכת המזון אם הוא אוכל אותה בסוף. אז זה לגבי אם הוא כבר התחיל לאכול. פה במקרה שלך הוא אכל מלאוח אחד, לא התכוון לאכול עוד. אחרי שעבר כבר זמן של כדי אכילת פרס, מה שזה נקרא, הוא אוכל עוד אחד. איך נצרף אותו אחד לשני? עכשיו יכול גם לקרוא מקרה שגמר קו לאווה, אחרי שניים שלא תבואו, בירך על המחיין. לא, אם הוא בירך על המחיין, לנו שום בעיה. כן. כל הבעיה שלנו, שאם בתוך כשהוא אוכל, הוא מתכוון עכשיו לאכול עוד מלאווה, פה הוא כבר צריך לדעת שהוא מברך ברכת המזון בסוף. אבל במקרה שלך אתה אומר, היה הפסקה גדולה, זה כבר... טוב, זה צריך להיזהר בכזה אופן. יש לזה כמה בעיות, יש כאלה אומרים ש-72 דקות זה מצרף. הוא אכל כזית אחת תוך 7 דקות. ואת שאר תוך 72 דקות יכול לצרף אותו לשיעור קביעות סעודה. נטילת ידיים זה אם יהיה לו מכאן והלאה שיעור קביעות סעודה, הוא יצטרך לעשות נטילת ידיים. אם אין לו שיעור קביעות סעודה מכאן והלאה, הוא לא צריך לעשות נטילת ידיים. רוצה לאכול שתי מלאוח. רוצה לאכול שתי מלאוח. אז צריך לעשות נטילת ידיים. כן. מה אתם אכפת לכם מה הבן אדם אוכל? מה הבן אדם אוכל זה לא מעניין אותך. עוד שתיים הוא צריך נטילת ידיים. לא, אחד לא. אחד אין לו שיעור קביעות סעודה. הברכה שלו היא המוציא לחם מן הארץ. למה? כיוון שהוא היה לחם. כשלקחת לחם ומרחת עליו שוקולד מכל הצדדים, אתה תברך עליו המוציא לחם מן הארץ. אבל הטעם שלו זה שוקולד, והוא ממולא שוקולד. זה לא עוזר לנו. למה? הוא לחם.
לחם אתה לא יכול להוריד אותו מהדרגה שלו. כדי להוריד לחם מהדרגה שלו צריך שני תנאים. תנאי אחד שהוא יהיה פחות מכזית, תנאי שני אם נתגן אותו בשמן עמוק או נבשל אותו בכלי ראשון בסיר על גבי האש. זה שני התנאים שנוכל להוריד לחם. דהיינו, או שאני מפורר אותו פחות מכזית ומבשל אותו בסיר של מרק או סיר של מים על גבי האש, או מתגן אותו בצ'יפסר, בשמן עמוק. בורא מיני מזונות. כן. מה שמת בפנים? בצק? אני איתך, אני בכוונה אומר את שתי ההלכות רק כדי שלא יהיה לי בעיה. אם אני לוקח בצק ואופה אותו שמה ומתגן אותו ועושה אותו טוסט שמה, הברכה שלו בורא מיני מזונות. אבל אם אני לוקח לחם ושם אותו בתוך הטוסט, הברכה שלו המוציא לחם מן הארץ. כן. מצוין. השאלה היא כמה שמן שמת? מעט מאוד שמן או הרבה שמן? א', ב', האם זה פרוסה שלמה או פחות מפרוסה? יפה. אז אם זה פרוסה שלמה, זה כזית, לא עוזר לנו כלום. תמיד יישאר המוציא. אם זה יהיה פחות מכזית ונתגן אותו בשמן עמוק, אז הברכה שלו תהיה בורא מיני מזונות. בסדר? שיהיה לנו כללים ברורים ולא נסתבך איתם. עכשיו, כל הדברים המתוגנים, בצק, שאנחנו מתגנים אותו, כמו סופגניות, קובה, כל הדברים המבושלים, המתוגנים, ספגטים, הברכה שלהם בורא מיני מזונות. אף על פי שהוא, יש לו רק קמח ומים, זה לא אכפת לנו. למה? לא בגלל הממולה, בגלל שאתה מבשל אותו, הוא לא, אף פעם לא היה אפייה. הטיגון או הבישול לא הגיע אף פעם לשעת לחם. אף פעם אין לו דין לחם. ממילא הברכה שלו תמיד תהיה בורא מיני מזונות. החידוש בזה אומר לנו הרב גינת ורדין, שאפילו אם אתה תקווה על זה סעודה, תברך על זה בורא מיני מזונות ועל המחיה בסוף. דיינו, גם אם אתה אוכל סיר קובה, כן? או ספגטים, 300 גרם, 400 גרם ספגטים, לא אכפת לנו. תברך על זה בורא מיני מזונות, ועל המחיה בסוף. למה? זה מן הגדרה, זה לא הגיע אף פעם לתורת לחם. אין לו דין לחם. כשאין לו דין לחם, הברכה שלו תהיה בורא מיני מזונות. זה הדין לגבי הדברים האלה. יש עוד דבר שאפשר להכניס אותו בפנים, גם אם הוא אפייה, זה כמו ביסלי. תמיד הברכה שלו בורא מיני מזונות. כמו קבוקים, בוטנים אמריקאים. תמיד הברכה שלו בורא מיני מזונות, גם אם תאכל 300 גרם. למה? אין לו שום תואר, אף פעם לא היה לו תואר לחם. אף פעם לא היה לו תואר לחם, גם אם הוא נכסס, אבל אף פעם לא היה לו תואר לחם. כדי שנברך על לחם, צריך שיהיה לו תואר לחם מההתחלה. אין לזה שום תואר לחם, איך תברך על זה? אכלת חצי שקית שקדי מרק. אני רק מביא את הדוגמאות, שלא תבינו שאני יחסית של כל המאכלים האלה. רק בשביל הדוגמה אני אומר את הדוגמאות האלה. רוב הדברים האלה בכלל לא בריאים ולא רצויים לאכילה ולא צריך אותם. אבל בשביל ההלכה, שנבין, זה דבר שאין לו תואר לחם בכלל. אתה רואה שקדי מרק, אתה רואה ביסלי, אתה רואה תואר לחם, זה שום קשר ללחם. הברכה שלו בורא מיני מזונות, אפילו אם נקבע עליו סעודה. סנימים, אם אנחנו לוקחים בצק, וזה מה שאני גם אמרתי לו, ואופה אותם, אז הברכה שלו בורא מיני מזונות. אבל אם אני לוקח לחם ועושה אותו בטוסט, הברכה שלו היא המוציא לחם מן הארץ. מה שאין כן סנימים זה בצק, זה כמו שטיגנתי אותם, כמו בישלתי אותם, אפיתי אותם, לא הגיע שעת לחם, זה נהיה ישר מצה, זה נהיה ישר כסיסה, זה נהיה קרקר. הברכה שלו בורא מיני מזונות. כן. מה פתאום? ברכת על המחיה, לדעת הרבה מן הראשונים, היא ברכה דאורייתא. איך תאכל פה ותברך שם?
אתה עוזב את המקום, אתה אף פעם אל תעזוב פה, קודם כל. זה א', ב', אתה צריך לדעת שברכת על המחיה, אומר מרן בסימן קפ"ד, יש אומרים שכל שבעת המינים טעונים ברכה לאחריהם במקומם. ויש אומרים, דחמשת מיני דגן דווקא. אז צריך לברך במקום. גם אם הלכת, צריך לחזור. אלא אם כן, יהיה לך הפסד לחזור. זה הפסד ממון. או שכבר סגרו את האולם. אין, מה אני אעשה? אין, בלאו אכן לא יברך במקום. אז אין לנו מה לעשות, אז, אז אפשר לברך במקום השני. אבל לכתך... בלי כוונה, לא, לא, לא כוונה, לא כוונה, לא כוונות עכשיו. הוא אכל פה, שכח לברך, הלך. כן, באופן כזה, הפסדנו את הברכה במקום, אין לנו מה לעשות. אז אנחנו סומכים על הדעה שסוברת שרק פת חייב במקום, אבל כיוון שברכת על המחיה להרבה מן הראשונים היא דאורייתא, אז כדאי להחמיר בה, לברך אותה בישיבה, לברך אותה בצורה מכובדת ובאותו מקום שאכלת. בסדר? מה עוד אתה רוצה לדעת? לא הבנתי. לא, נפשות אפשר לברך גם במקום אחר, זה לא בעיה. אבל ברכת מעין שלוש היא ברכה חשובה, גם שבעת המינים זה פחות מדרגה של על המחיה, אבל יותר עדיף גם שבעת המינים לברך באותו מקום. רוב האנשים היום, מה שנכשלים רבים וטובים, זה שמגישים לנו תמרים, ענבים, היום, בתקופה הזאת, זה פירות שבעת המינים, אדם אוכל מהם כזית ולא מברך ברכה אחרונה בסוף. אדם אוכל 5-6 ענבים, זה ברכת על המחיה בסוף, על העץ ועל פרי העץ. נו, מה הוא עושה? שוכח. מה אתה חושב שאתה צריך לאכול תבנית שלמה? יש כל הענבים משלם, זה קופסה שלמה. שש ענבים, זה כבר יש לזה. כן. ברכה אחרונה. לברך ברכה אחרונה, אדם לא שם לב. אפשר לברך בעמידה גם, אפשר לברך בדרך גם. תמרים, שתי תמרים, זה כבר על העץ ועל פרי העץ. לא, הגרעין אני מוציא אותו. שתי תמרים. תשקול היום שתי תמרים, הם שוקלים 35-40 גרם. אחד כבר מתחילים להיכנס לספק דעת הרמב״ם, שזה כבר שיעור כזית. יש תמרים של מג'הול. אבל לא הרגיל, לא מה שמביאים לנו לשוק פה, זה לא מביאים את זה לשוק, זה נותנים בעוונות הרבים לחוץ לארץ. כל תמר אחד שוקל 65 גרם. כל תמר אחד 65 גרם. ככה, גדול, והוא המשקל כבד שלו. זה משהו אדיר ביותר. תמר, הם מגדלים את זה ברמת הגולן, בבית שען, בעמק יריחו שם. וזה הכל הולך לחוץ לארץ, זה תמרים מאוד מיוחדים, רכים מאוד, אבל המשקל שלהם הוא כבד. הצימוקים צריך חופן של 20, 25 אפילו, 30. כן, חופן של 30 צימוקים, כל צימוק הוא גרם אחד בערך. אז 30 צימוקים, זה כבר יהיה ברכת על העץ ועל פרי העץ. למה אני אומר את הדברים האלה? אנחנו אוכלים את הפירות האלה, רק שוכחים לברך על העץ ועל פרי העץ או על המחיה בסוף. חושבים שאנחנו פחות. מי יחשוב שהוא לא צריך ברכה? נכון. אז זה נשכח, זה נשכח. בשביל זה צריך זיכרון. טוב, בוא נראה משהו קטן מפרשת שבוע. הפרשה זה פרשת קורח. קורח, אומר רש"י, במדרש תנחומה, יפה נדרשת פרשת קורח. מה זה יפה? מה זה, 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 זה... זה פה איזה, מה היה פה? זה דברים טובים, יש דברים טובים. רש"י בא להגיד לנו את מה שבאמת אנחנו צריכים לדעת. מחלוקת, קורח ועדתו, כן? קורח, איך אומרים, בני קורח לא מתו. אדם מחפש בכל דרך שהיא איך לריב עם השני. רק בן אדם עשה משהו, כולם קופצים עליו. זה הזז כאן.
זה טענו. דבר שני, אני במשך הרבה זמן מנסה לחשוב, אני מדבר איתכם, אבל אתם לא הכתובת הנכונה, אבל רק בשביל הרעיון. יש לנו חטופים, צריכים לחזור הביתה ולהתפלל עליהם, והכל טוב יפה. כל אחד, אני לא יודע איך, לא יודע מאיפה יש לבן אדם תעוזה. כל אחד נהיה, מה זה? הוא יודע איפה החטופים, הוא יודע מתי יחזירו אותם, הוא מפרסם מתי יעשו פעולה, הוא יודע בדיוק איפה הם נמצאים. רבון העולמים, מה אנחנו השתגענו? אני אומר, מה אנשים מפיצים? כל אחד. אני ישבתי בשבת, למה אני מספר את זה? כי אני ממש, היה לי צער גדול מאוד. יצא, התפללנו תפילת ערבית. קם אחד, אומר, אני אומר לכם, עשו מבצע בשבת, שחררו את החטופים. זה מוצאי שבת שעברה. אתה אומר, הודו להשם כי טוב, חוזר הביתה. הודו להשם כי טוב, איזה שמחה. אני מדבר, אני אומר, מאיפה יש לבן אדם אומץ? אומץ, תגיד, מאיפה יש לך כוח? מאיפה אנחנו מגיעים? אז אדם צריך ללמוד שיש לו רסן בפה, זה 99% מהמחלוקות כשאין לנו רסן בפה. אבל אם יש לך רסן בפה, אז אין לנו בעיה מחלוקת. עכשיו אתה הולך להסתכל על הבן אדם הזה, אפילו מחר הוא אומר אמת. אומר אמת, אתה לא מקשיב לו. מחר הוא אומר אמת. אתה רוצה משהו איתו, לא אומר האדם הזה, אני לא מאמין לו בכלום. זה, בדי, אף על פי שהוא אומר אמת, לא מאמינים לו. מה נעשה? איפה הגענו? אבל למה להוציא לעז על כולם? למה להשתות בכולם? בשביל מה? בשביל שזה איזה... עכשיו הנה, כולם מקשיבים לו, תגיד איך היה, ומאיפה שמעת, ומאיפה אתה יודע, כולם מדברים איתו, כל הכבוד, איזה מחיאות כפיים סוערות. מה, אנחנו באמת שותים כאלה? איפה הגענו? איפה התדרדרנו? אין לנו רחמנות על המשפחה, על האנשים, כולם בדאגה מסכנים, כולם כואב להם הלב. לא יאומן כי יסופר. זה נקודה אולי אחת למחשבה שצריכים לחשוב עליה. מילה אחת על קורח. אני שמעתי פעם משפט שהרבה שנים לא הבנתי אותו. הייתי ילד קטן אמנם, אבל שמעתי משפט מאדם, אחד מגדולי הדור שעבר, הוא אמר משפט כזה. אימח שמה וזכרה של הדמוקרטיה. ואני אף פעם לא הבנתי, אמרתי, דמוקרטיה? ברוך השם, איזה תענוג. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שנהיה קומוניסטים של רוסיה? תראה מה היה שם, תראה מה יצא משם. למה אתה כל כך מקלל את הדמוקרטיה? מה הבעיה? במשך השנים התחלתי להבין שכל הבעיות שיש לנו זה הדמוקרטיה הזאת. פתאום כל אחד יש לו דעה. פתאום אחד יכול להגיד לך, אם אנחנו מדברים על החטופים, אחד יכול להגיד לך, זה צודק שהם חטפו, זה צודק, זה בסדר גמור. זה מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. דמוקרטיה, מותר לדבר מה שאתה רוצה, מותר להביע את איזה דעה שאתה רוצה. אני לא יודע אם היה לנו סנדרין, אני הייתי, אם הייתי מהסנדרין, הייתי ממליץ לתפוס אחד כזה, להלקות אותו 39 מלקות. מה זה זה? איך אתה מדבר? מה זה? הבנים שלנו הולכים בשבי, בידי בני עבלה, ואתה עוד אומר, זה בסדר? זה נורמלי? אתה שפוי בדעתך? כן? אז יש. אבל זה קורח. קורח בא ואומר, כל העדה כולם קדשים, ומדוע תתנסהו על קהל השם? זה הבעיה של קורח. עזבו עכשיו מה שהיה קודם. כל העדה כולם קדשים, כולם בסדר. מה פתאום אתה נהיה לי מנהיג? זה נהיה לי פה, אתה ממנה תפקידים? למה צריך תפקידים? כולם אותו דבר. כולם שווה בשווה. דמוקרטיה יש. משה רבנו אומר, תדע לך, פה הפעם הראשונה שמשה רבנו יוצא משלוותו, זה נקרא. והולך ראש בראש עם קורח. אני מדבר מילים קשות, אבל רק שתבינו רק מה אני מתכוון. למה? כי אם לא, אם אני מחזיק מעמד אויבה ויהיה דמוקרטיה, אתה יודע אם יהיה שוויון זכויות, אם תעשה מה שאתה רוצה, אז איפה? פיררנו את כל היהדות, פיררנו את כל התורה, פיררנו את כל המצוות. גם אם רוצה להגיד לך לעשות איזה מצוות, אני... איך היום העולם אומרים ברחוב, מה שפסוק לא נכון אפילו, שאין כזה פסוק, איש הישר בעיניו יעשה. איך אומרים? איש באמונתו יחיה. איש. איפה כתוב? כתוב צדיק באמונתו יחיה, לא איש. אבל לא משנה, כל אני עושה מה שאני נראה לי, האמונה שלי, אני בלב שלי, הלב שלי, אני שומר את המצוות. איפה היה כזה דבר?
אתה אין כולם, צריך מנהיג, יש גדול הדור, יש רבנים, יש... השם יתברך נותן לנו עצה איך ללכת, מה לעשות, מה צריך לעשות, זה מה שאנחנו צריכים לפעול. זה בא להפוק מקורח. אבל אנחנו צריכים לדעת שבתוכנו בני קורח לא מתו. זה צריך מאוד זהירות, איך אנחנו מסתלקים מהמחלוקת, וכדי להסתלק ממחלוקת, זה עשה לך רב. אתה צריך מנהיג, צריך רב. הוא נותן את הטון, הוא אומר כן, הוא אומר לא, הוא אומר צריך, אומר לא צריך. הוא אומר תעשה, לא תעשה. אז אני רגוע, אני, מה שאמרו לי אני עושה, אני לא, זה לא תלוי בי, השמה לא קשורה אליי, אני שאלתי את הרב, הרב אמר לי תעשה, הרב אמר לי מותר, הרב אמר לי אסור, מה שהרב יגיד לי אני אעשה. עשה לך רב, זה מנהיג. המנהיג יכול להוציא אותנו מהמחלוקת ולהכניס אדרבה בתוכם כעל השם. כולם קדושים, כולם תיאורים ובתוכם כעל השם. אם אתה שומע את השם, אז כולם קדושים, אז כולם תיאורים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צאי הקדוש ברוך הוא לזק לתשרה לפרר בלהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למעץ יתקוי, יגדיל תורה ויאדיר.